שלום חברים, לפני שנתחיל בסרטון, אני אודה לכם אם תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון ועל ה-V כדי לקבל עוד תכנים מאיתנו. אוקיי חברים, היום אנחנו נדבר על העכברים לגיימינג הטובים ביותר בשוק. העכבר הראשון מגיע מבית לוג'יטק ושמו G903. יש לו 11 כפתורים הניתנים לתכנות, שמירת פרופילים, תאורת LED ב-16.8 מיליון צבעים, חיישן אופטי מדויק במיוחד ברזולוציה של 12,000 DPI, עיצוב בעל כימורים לאחיזה בצורה טבעית, אורח חיים של הכפתורים 50 מיליון קליקים, בנוי מחומרים קלים במיוחד על מנת לשמור על משקל נמוך, בעל חלקים מתמגנטים כדי לעצב את העכבר לפי צורכי המשתמש, טכנולוגיה אלחוטית חדשנית עם זמן תגובה של 1 על פית השנייה, מגיע עם משקולת של 10 גרם כדי להוסיף משקל בעת הצורך, ויש לו אפשרות שימוש במצב חוטי ובמצב אלחוטי. העכבר השני נקרא Razer Death Adder Elite. יש לו חיישן אופטי ברזולוציית 16,000 DPI, סוויצ'ים שפותחו על ידי Razer ספציפית לגיימרים, גלגלת עם חריצים נוחים, עיצוב ארגונומי עם צדדים מחוספסים, 7 כפתורים הניתנים לתכנות, תאורת LED ב-16.8 מיליון צבעים, אולטרה פולינג של 1000 הרץ, העצה של עד 450 אינצ'ים לשנייה, שינוי רגישות על ידי כפתור, חיבור USB מצופה זהב וכבל באורך 2 מטר. העכבר השלישי נקרא רוקת טיון. יש לו חיישן לייזר מתקדם, עיצוב ארגונומי, רזולוציה של 8200 DPI, 16 כפתורים פלוס גלגלת הניתנת לתכנות, כפתור סנייפר לשליטה נוחה יותר בהתקפות, תאורת LED צבעונית 16.8 מיליון צבעים עם אפקטים מיוחדים, מעבד 32 ביט וזיכרון בגודל 576 קילובייט, והוא מורכב מחומרים איכותיים לתוחלת חיים ארוכה במיוחד. העכבר הרביעי נקרא Corsair Glaive RGB. יש לו חיישן אופטי בעל רמת רגישות של 16,000 DPI, סוויצ'ים של אומרון, מוצב להיות נוח לשעות רבות של משחק, תאורת LED בשלל צבעים ב3 אזורים שונים עם שיוך לרמת ה-DPI, זמן תגובה של 1 על פית השנייה, 6 כפתורים אשר ניתנים לתכנות, זיכרון פנימי לשמירת הפרופילים, ופאנל החלפה המאפשר התאמה אישית טובה יותר. העכבר החמישי נקרא SteelSeries Rival 700. יש לו חיישן אופטי ברזולוציית 16,000 DPI, גלגלת עם חריצים, עיצוב ארגונומי עם צדדים מחוספסים, 7 כפתורים הניתנים לתכנות, תאורת LED ב-16.8 מיליון צבעים, אולטרה פולינג של 1000 הרץ, 0 האצה חומרתית ראשונה מסוגה בשוק, שינוי רגישות על ידי כפתור, מסך OLED עם אפשרויות רבות, עיצוב מודולרי שמאפשר שינוי סנסור וכיסוי, מגיע עם כבל באורך 2 מטר ועוד כבל באורך מטר. זהו חברים, אם אהבתם את הוידאו, אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב, זה עוזר לנו מאוד, אז שיהיה לכם אחלה יום, יאללה ביי.